האם אפשר להתכונן מראש לרעיון האישי? כולנו נעבור רעיון אישי. לצבא, לשירות הלאומי, לשנת שירות, למכינות קדם צבאיות, וכמובן רעיון עבודה. אבל איך אפשר להתכונן לרעיון אם אנחנו לא יודעים מה ישאלו אותנו? אז אנחנו פה כדי להגיד לכם שבהחלט אפשר להתכונן לרעיון, ולתת לכם כמה טיפים פשוטים איך עושים את זה. נתחיל מהבסיס. למה חשוב להתכונן לרעיון האישי? ההכנות שתעשו יעזרו לכם לענות באופן מפורט ומדויק יותר על השאלות. ולא פחות חשוב מכך, ההכנות יעזרו לכם לבנות את הביטחון העצמי שלכם ולהגיע לרעיון בשלים ומוכנים יותר. כל זה יעזור לכם ליצור רושם טוב יותר על המראיינים ולהעלות את סיכויי ההצלחה שלכם. נתחיל מלהכיר את שלבי הרעיון, או איך הרעיון בנוי. תופתעו לשמוע אולי שרוב הרעיונות בנויים בצורה דומה, לא משנה למה הם ממיינים. בשלב הראשון, המראיין או המראיינת יציגו את התפקיד ויסבירו לכם מעט על הרעיון. בשלב השני, ככל הנראה ישאלו אתכם את השאלה המפורסמת ביותר. ספרו על עצמכם. בשלב השלישי, המראיינים ישאלו אתכם מגוון שאלות. ובשלב האחרון, המראיינים יסכמו ואתם תוכלו לשאול שאלות או להוסיף משהו שתרצו להגיד. אז בואו נעמיק בשאלה המפורסמת. ספרו על עצמכם. לפני שאתם מגיעים לרעיון, חשוב להכין את עצמכם לשאלה הזו ולכתוב את התשובה שלכם. מה אתם יכולים לספר על עצמכם? ספרו על המשפחה, ספרו על הלימודים, ספרו על התחביבים שלכם. הוסיפו תת שישי היכן שניתן. זה מה שיבדיל אתכם משאר המועמדים. למשל, במקום להגיד שאתם מרחיבים מקצוע מסוים, ספרו גם מה אתם אוהבים במקצוע הזה ומדוע בחרתם בו. במקום לספר מה התחביב שלכם, ספרו גם על אירוע סי או פרויקט שעשיתם במסגרת התחביב הזה. אל תחששו לדבר על עצמכם. אחרי הכל לשם זה התכנסנו. המראיינים רוצים לשמוע עליכם ורוצים להכיר אתכם. כעת נדבר על שלב השאלות של המראיין או המראיינת. מכיוון שיש אין סוף שאלות בעולם, ודאי לא נוכל להתכונן לכולם. אז מה עושים? תשמחו לשמוע שלרוב יש מספר סוגי שאלות שחוזרים על עצמם, ואליהם כן אפשר להתכונן. הכינו מראש תשובות לשאלות הבאות. שאלה ראשונה. דעו לספר על תכונה שבזכותה אתם מתאימים לתפקיד. זה יעזור לכם לענות על שאלות שקשורות לחוזקות ולכישורים שלכם. שאלה שנייה. דעו לספר על משהו שאתם רוצים ללמוד בתפקיד. זה יעזור לכם לענות על שאלות שקשורות ללמידה ושיפור עצמי. שאלה שלישית. דעו להסביר מדוע אתם רוצים את התפקיד. זה יעזור לכם לענות על שאלות שקשורות במוטיבציה. שאלה הרביעית והאחרונה. דעו לספר לפחות על פרויקט אחד שהובלתם או שלקחתם בו חלק משמעותי. זה יעזור לכם לענות על שאלות שדורשות דוגמאות מהעבר. אז בואו נסכם את מה שלמדנו. 1. חשוב וכדאי להתכונן לרעיון האישי. 2. הכינו מראש תשובות לשאלות עליהן דיברנו. 3. הוסיפו תת שישי לתשובות שלכם. 4. זכרו, רעיון אישי זה לא מקום לצניעות, אלא לכנות. ונקודה אחרונה, ואולי הכי חשובה. גם אם לא הצלחנו ברעיון אחד, זכינו לתרגל איך עוברים רעיון, ונמשיך לחפש הזדמנויות נוספות. גם ברעיונות נדרשת תושייה והתמדה. אז כל מה שנותר זה לאחל לכם המון בהצלחה. וזכרו שאנחנו בדרכה מאמינים בכם.